Okay. Get it back on the map. Get it back on top. Get it as the #1 fantasy draft pick. Bring it to the playoffs. Get it on the back of a champion. That's your name. Better yet, become a champion. Hear it on the lips of thousands of screaming fans chanting it over and over and over again. What's in the name? Well, that's up to you. Well, that depends on what you do with it. אמא! כן, ספי. Get good with it. מה? Like, really. מה קרה? לא חשוב שלך. טוב, מוזר. אמרת, יש טורניר באוברוואץ'. אני לא יודע מה לעשות, אני... החייאת שלי, רגע, נכנסו. אני לא רוצה לצאת, עם מי אתה מדבר? אני לא יודע מה לעשות, כי אין לי אקסבוקס אצל אמא. אין לי אקסבוקס אצל אמא, כך שאני יכולה לשחק רק אצל אבא, ואני לא חושב שזה מספיק זמן. אסף, מה אתה עושה פה? באתי לשחק. אוברוואץ'. למה אתה רוצה לשחק דווקא את המשחק הזה? כי ככה בא לי. המשחק אבל משעמם ולהיכן. הוא לא משעמם. זה הבית שלי, אני מחליט, זה פה משחקים, פיפה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. תנשק פה, אתה נשק פה, בסדר? שם. שים חזרה, ואחר כך אנחנו עוברים גם לספר תורה. אז קדימה, בוא בבקשה תתחיל לקרוא מפה, בלי ניקוד, אנחנו כבר בשלב מתקדם. אתם מצווים היום כולכם, לפני אדוני אלוהיכם. Get it voted for. Get it feared. Get it to the top of the ladder, if you got what it takes. Test it at the show. לא, אסף, אתה לא איתנו היום, אתה בכלל לא נמצא פה. זה לא הקריאה הרגילה שלך. קרה משהו? מה? אתה איתי היום? נראה, כן. לא, אתה לא איתי. הראש שלך מקום אחר. תנשום, בבקשה, קדימה. אתם מצווים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם. אסף, מה קורה איתך היום? אתה לא איתי, אתה מבולבל, אתה לא מרוכז, אתה ישנוני. לך לשתות מים, גש לשירותים, ננוח ונחזור מרוכזים יותר, כי אתה לא מרוכז, אתה לא איתי. בסדר? תנוח, תשתה, תשטוף פנים. חייבים לעשות את החזרה כמו שצריך. בסדר? אין לנו הרבה זמן. שבת בר מצווה. תהיה מאופס. קורה משהו? אתה צריך עזרה? מה? אין לו? הכל בסדר? כן. יופי. אז בואו נעשה הפסקה.
הגענו, דידי. יאללה. בואי. לקחת נעליים? אחרי זה הולכים לגן המשחקים. לא הולכים כן, לגן הולכים. מה גן משחקים עכשיו? הביתה. הולכים אחרי זה לגן המשחקים. לא, הולכים הביתה. כן, הולכים. הביתה. טוב. הולכים מה אתה רוצה לגן- לעשות עכשיו? נו, הביתה, לגן הביתה. משחקים. הביתה. גם משחקים. כן. נכון. נו, למה גן משחקים? אסף, יש לנו רק שעה לחוג, אנחנו צריכים לחזור עוד. מה יש לך בבית כל כך הרבה? מה יש לך לעשות בבית? אני כמעט לא משחק באקסבוקס. נו, רק אז היה המשחק שלך כל היום. מספיק. די, בוא איתם גם משחקים קצת, תעשה. בסדר, הכל בסדר, יאללה, נוסעים. נו, אבל אני באמצע משחק, אני לא אבל זה. אני רעבה, אני רוצה כבר לאכול. נו, אז לא יודע, תאכלו איזה משהו קטן. כולם התארחו? נו, באמת, כן. סבתא, התקלחת? לא. נו, יאללה. נו, למה? נו, יאללה, אני רוצה... נו, אבל שיחקתי כל היום ואני באמצע משחק. בסדר, רוצה להתקלח לפני זה, יאללה. נו, אבל לא שיחקתי כל אסף, זה לא היום. ויכוח. לא שיחקתי כל היום, נו. אסף, שמעת אותי? אבא, ואני יוצא משחק ואני אסף, אקבל פעם עונש אחרונה עם אני זה. אומר לך. פעם אחרונה. בבקשה, תסגור, או שניקח אחר. יאללה חבר'ה, בואו לאכול. לאכול כבר? בואו. מה כבר? מה יאללה, כבר? שלא יתקרר. בנות, יאללה. מה כבר? שולחן, כולם לאכול. נו, לא שיחקתי, יאללה. לא הספקתי לשחק כל נו, היום. יאללה, בואו רבים. יאללה, בואו. נו. הלו, יוני. מה קורה? טוב, מה נשמע? בסדר גמור. יופי. ילדים כבר במיטות. יופי, נהדר. נהנתם היום? נהנינו? כן, בטח. קצת מעייף, אבל סבבה. יופי, מצוין. תקשיב משהו, אני קניתי לאסף אקסבוקס ואני לא כל כך יודעת איך להתקין אותו. אתה יכול לעזור לי? עוד אקסבוקס? מה צריך עוד אקסבוקס? אני יודעת שאסף מאוד רצה שיהיה גם אצלי, אז החלטתי להפתיע אותו ולקנות לו. הוא עוד לא יודע על זה בכלל. אתה יכול להסביר לי איך מתקינים אותו? כי ממש אין לי מושג, אני לא מבינה בזה. מאוד מסובך. מוציאים מהקופסה ומחברים לחשמל. זה הכל? כן. אוקיי. בסדר, עכשיו לוחצים על הכפתור און. אסף, מה קורה? מה קרה אסף? לאסף? אספי? הכל בסדר? לא יודע, מה... אספי? נו, מה קורה? אסף, מה קרה? אתה רוצה שאני לא אבוא? יודע. טוב, יאללה, אתה יודע בואי, מה? נו. אני באה. בסדר, אני בוא לשאול מה קרה. טוב, יאללה, ביי. ביי. אספי, מה קרה? אבא אמר לי שאתה מתחת לשמיכה ולא רוצה לצאת. אסף, בוא תספר לנו מה קרה. מישהו הציק לך? מישהו פגע בך?
קרה לך משהו באצבע? יש טורניר. מה יש? טורניר. טורניר? טורניר. בכדורגל? לא. אז של מה? משחק. של מה? באקסבוקס. אוקיי, יש טורניר של משחק באקסבוקס. כן. אני עדיין לא מבינה למה אתה כל כך עצוב. אין לי זמן. כי מה? אין לי זמן. אין לך זמן למה? לשחק. אין לי זמן לשחק. אני כמעט לא בבית של אבא. ואין לי אקסבוקס אצלך. כך שאני לא יכול לשחק הרבה ולהיכנס לטורניר. לא ידעתי על הטורניר, אבל החלטתי שהגיע הזמן שגם בבית שלי יהיה אקסבוקס. ולכן אני קניתי לך אקסבוקס. אם היית יודע שיש סיבה טובה, בכלל בלונדון, היינו חוזרים הביתה, תשחק קצת. כן, וגם אני, אם הייתי יודעת, אז יכול להיות שהייתי קונה לך לפני הזמן הזה. אז חשוב לנו שתגיד לנו ותספר לנו מה מציק לך, כי אנחנו פה בשבילך ואנחנו יכולים לעזור לך. גם לא הייתי שולח אותך להתקלח, רציתי שאני להתקלח עד שתיסע ללונדון. פסח. יופי, אבא. עבדתי על ההורים שלי, עשיתי איתו שני צוג כדי שיקנו לי אקסבוקס. וזה עבד, יש לי